פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו השבת בעזר השם יתברך, נקרא את פרשת חוקת, שעוסקת בכמה וכמה דברים חשובים. ובין השאר בנפילת סיחון ואוג. יש דבר מעניין בנפילת סיחון ואוג שמופיע בפרשה. דבר אחד שכתוב, שבני ישראל מכים את סיחון ואת אוג. סיחון ואוג הם שני המלכים ענקים שנמצאים בכניסה לארץ ישראל. חכמנו אמרו שהכנענים סחרו אותם כדי שיעצרו את עם ישראל ולא יוכלו להיכנס לארץ. אז כתוב על סיחון, ויקהו ישראל לפי חרב, וירש את ארצו מארנון עד יבוק, עד בני עמון, כי אז גבול בני עמון. ובספר הדברים כתוב, שכל האפשרות לכבוש את ארץ סיחון ואוג, היא נבעה מהעקשנות של סיחון. רבני ישראל פונים אליו, אומרים לו, תשמע, תן לנו לעבור, אין לנו שום עניין לכבוש את ארץ סיחון ואת אוג, אנחנו רוצים להיכנס לארץ ישראל המערבית, מעבר הירדן מזרחה. תן לנו לעבור, אבל הפסוק אומר בספר דברים, ולא אהבה סיחון מלך חשבון האווירנו בו, כי הקשה השם את רוחו ואימץ את לבבו, למען תיתו בידך כיום הזה. זה פסוק מאוד חשוב. למה זה חשוב? כי גם אנחנו בימינו רואים את זה לא פעם ולא פעמיים, שאתה ממש מרגיש איך הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לישראל מהעקשנות של הגויים. ממש אתה רואה את זה. גם פה וגם בכיבוש הארץ נאמר הפסוק הזה, שהקדוש ברוך הוא מקשה את ליבם, ממש כמו שנאמר על פרעו, שהשם הקשה את ליבו, אז זה לא רק אצל פרעו, זה גם אצל סיחון ואוג, ואנחנו כולנו זוכרים, ממש זוכרים, זה אחד הדברים הכי מופלאים, תמיד זוכרים, סיחון יושב בגבול בני עמון. בדורנו, ממש באורח פלא, היה מלך, קראו לו חוסיין, והוא יושב באותו חבל ארץ, כן? עיר הבירה שלו זה אמן, כידוע. וכל אחד זוכר את הדבר המופלא והממש לא נתפס, איך במלחמת ששת הימים היה שם פשוט, אין שום דרך אחרת להבין מה שקרה שם. הרי מי שזוכר את המלחמה, בהתחלה הייתה ברית בין מצרים לבין סוריה. שניהם החליטו שהם רוצים להשפיץ אותנו, לזרוק אותנו לים, מלחמת ששת הימים, לפני 52 שנה. וחוסיין לא היה בעסק. חוסיין פחד. ליבו אמר לו שזה מסוכן. אבל כבר נאמר על העם הזה, אשר פיהם דיבר שב וימינם ימין שקר. שהם מורגלים, מחנכים בשקר. וממש בימים האחרונים שלפני המלחמה, אז חוסיין לא היה חלק מהמלחמה, ואם הוא לא היה נכנס למלחמה, אז ירושלים הייתה נשארת בידו, ישראל לא הייתה מתעסקת איתו, אפילו שלחו לו שליחים ושידרו לו שדרים שלא רוצים להתעסק איתו, וגם אם הוא יורה לא מחזירים לו, וכמה שעות הוא ירה לישראל ולא יחזירו לו, כי התעסקו במצרים. אבל כשהוא נשאב לשקרים של מצרים, שסיפרה לכל העולם כולו שהיא כבר כבשה את באר שבע ואת גדרה ואת חדרה, ולא יודע מה הם סיפרו בדיוק, אז הוא אמר, מה, אני טיפש? כולם חוגגים ואני יושב בשקט? הוא נרתם למערכה ממש ברגע האחרון,
וכמה שביקשו ממנו והתחנו לפניו שלא ייכנס למערכה, הוא לא הסכים. ירה על ירושלים וירה על השפלה, ממש כי הקשה השם אלוהיך את רוחו ואימץ את לבבו, למען תיתו בידך כיום הזה, זה, אין שום הסבר אחר, כי זה היה פשוט מטופש, זה היה אחרי שישראל כבר עסקה את הצבא המצרי, מה אתה נכנס? מה אתה נכנס? ואחרי שהוא נכנס, וכבר כבשו גם אותו, אז הסורים, ראיתם כבר מה קרה לשני החברים שלכם, איך התפרקו לחתיכות בתוך שעות, מה אתם נכנסים? אבל גם להם סיפרו סיפורים, זאת אומרת, הירדנים סיפרו להם סיפורים שהם כבשו כבר את ירושלים וכמעט את תל אביב, והמצרים סיפרו להם גם סיפורי מעשיות, והם בטיפשות שאין כדוגמתה ממש הקשה השם את רוחם, כמו שקרה לאוג, אוג הרי זה היה בנחלה שלהם, אוג מלך הבשן, זה באזור שלו, אוג מלך הבשן, הם ממש ממשיכים אותו דבר, זה לא יאומן הסיפור הזה, מי שקורא את התיאור של מה שקרה שם, למה שקרה בימינו, זה אחד על אחד פשוט. איך השם מקשה את ליבם ומאמצת רוחם ומאמצת לבבם, ובזכות הפעולה הזאת שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא נותן אותם בידינו. לכן אנחנו אומרים במזמור, קוף למדבב בתהילים, לסיחון מלך האמורי כאילו עולם חסדו, ולאוג מלך הבשן כאילו עולם חסדו. הפרק הזה זה פרק מיוחד. יש פה 26 פעמים כאילו עולם חסדו. מה הפירוש כאילו עולם חסדו? אם אתה מתבונן באופן שבו כתוב הפרק הזה, אתה תמיד תראה את חסד השם. תמיד תראה את חסד השם. למשל, יש פסוק שמה, למקם מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. מה פירוש למכה מצרים בבחוריהם? אז רש"י מביא שמה לא מכה בחורי מצרים, אלא למכה מצרים בבחוריהם, כולנו מכירים שלקראת מכת בכורות, כשהמצרים, הבחורים מבינים שהם הולכים לחטוף את המכה, אז הם עושים מרידה במצרים, והם נסים לעשות הפגנה מול פרו, פרו לא שומע בקולם, והם מתרכזים ומכים את האבות שלהם, למה אתם לא שותפים איתנו במערכה. ואז זה מתחיל לרסק את, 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 את עוז רוחם של המצרים, ולחזק את עוז רוחם של בני ישראל. אז מי הכה את המצרים? בחורי מצרים. בחורי מצרים מקים את המצרים. וזה מיוחס לקדוש ברוך הוא. הוא מכה המצרים על ידי בחוריהם. לו היית שואל את הבחורים של המצרים, אתם פועלים בשליחותה של הקדוש ברוך הוא? מה הם היו אומרים? מה פתאום? יש לנו ריב עם פרו, יש לנו ריב עם ההורים שלנו, יש לנו ריב עם המצרים, יש לנו ריב פה, יש לנו ריב שם. הם בכלל במודעות שלהם לא מרגישים את שליחותו של הקדוש ברוך הוא. אף על פי כן, אם אתה יודע להבין שהקדוש ברוך הוא יקה את המצרים על ידי בחוריהם, ואתה רואה איך הקדוש ברוך הוא פועל דרך שליחים, אז תמיד תראה את חסדו של השם. אם היה לך את העיניים האלה להתבונן, אז כאילו עולם חסדו. יש לזה עוד רמז, חכמנו אמרו, יש הגמרא אומרת, הגמרא קוראת למזמור הזה, קוף למדבב, קוראים לו הלל הגדול. והגמרא אומרת, למה נקרא שמו הלל הגדול? ככה שואלת הגמרא מסכת פסחים. אמר רבי יוחנן, מפני שהקדוש ברוך הוא יושב ברומו של עולם, הוא מחלק מזונות לכל בריאה. זאת אומרת, הוא נמצא במקום הכי גבוה, ברומו של עולם, ובפועל, הוא מחלק מזונות לכל, איך הוא מחלק מזונות לכל בריאה? מישהו רואה אותו מחלק מזונות, מצמיח את החיטים, מצמיח את השעורים, מצמיח את התפוזים, את הפירות, מישהו רואה את יד השם בכל המחלק מזונות לכל בריאה, לא רואים את זה. אבל על זה נאמר הלל הגדול. למה? כי יש פה מהלך גדול של הקדוש ברוך הוא. איך הוא אם אתה זוכה להבין, נותן לחם לכל בשר, שהוא נותן לחם לכל בשר, אז כל פעם אתה יודע, אתה רואה את חסדו. ויש דבר נוסף. יש המזמור הזה מתחיל במילים
הודו לאלוהי האלוהים כאילו עולם חסדו, הודו לאדוני האדונים כאילו עולם חסדו. הביטוי הזה, אלוהי האלוהים, זה ביטוי שהגמרא אומרת של אומות העולם. יש כתוב בגמרא ככה. יש פסוק אומר, כי ממזרח שמש עד מבואו, גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי ומנחה טהורה, כי גדול שמי בגויים, אמר השם צבאות. זה נאמר בזמן שבני ישראל בונים את הבית השני, והם עושים אותו ברפיון ידיים, ולא מבינים מה זה האל הגדול, הגיבור והנורא. והם עושים את זה בלי הכבוד הראוי והמתאים. אומר להם הנביא מלאכי, אחד מהנביאים האחרונים, אומר להם, איך אתם עושים? הקדוש ברוך הוא, ממזרח שמש עד מבואו, מודה על שם השם. בכל מקום גדול שמי בגויים. בכל מקום מוכתר ומוזבח לשמי. הגמרא מקשה, אמר רבי אבא בר יצחק, אמר רב חיסדא. ואמר לה אמר רב יהודה, אמר רב, מצור ועד קרטיגני, מכירים את ישראל בתווים שבשמיים. צור, כולנו מכירים איפה זה צור, צור למעלה בלבנון. ליד ישראל. אז כתוב מצור ועד קרטיגני, שזה משהו במזרח, מכירים את ישראל בתווים שבשמיים. מצור כלפי מערב, ומקרטיגני כלפי מזרח, אין מכירים את ישראל ולא התווים שבשמיים. אז הרב שימי ברכיה, מקשה לרב ואומר, איך אתה אומר? כתוב, מזרח שמפת בבואו, גדול שמי בגוי, בכל מקום, מוכתר מוגש לשמי, ומניחת, כל העולם, גם עובדי אלילים, בסוף עובדים את השם. אמר לו, שימיית? מה אתה, אתה מקשה קושיות? דקרו לו אל העד אל ההיה. גם עובדי האלילים בסוף עובדים את השם. רק למה הם נקרים עובדי האלילים? כי הם קוראים לו אלוהי האלוהים. הוא בשמיים אין סוף, והוא האליל של הבעל, של העשירה, של דגון, של השטרות. כן? הם רואים את האלילים הקטנים, לכן הם קוראים להם אלילים קטנים, ויש אל גדול בשמיים. כן? וזה נקרא עבודה זרה. אז נכון שבכל העולם כולו מכירים את הקדוש ברוך הוא, אבל עובדים לו דרך כל מיני אלילים קטנים. אז הוא נקרא אלוהי האלוהים. אם זה, אם ככה השם שקוראים הגויים, אז למה אנחנו אומרים, הודו לאלוהי האלוהים כאילו עולם חסדו? למה אנחנו אומרים, הודו לאדוני האדונים כאילו עולם חסדו? למה אנחנו משתמשים פה בביטוי, שהוא מתאים לגויים. יש עוד דבר. בסוף כתוב, הודו לאל השמיים, כאילו עולם חסדו. אני בדקתי. כל אחד מוזמן לבדוק. בכל מקום שכתוב על אוהי השמיים, אני ספרתי כמה מקומות, לפחות חמש מקומות, זה מתייחס לגויים. פעם ראשונה, שאברהם שולח את אליעזר. אז הוא אומר לו, השם אלוהי השמיים, אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי. כשיונה מדבר עם המלאכים בספינה, נכון? הם גויים. אז מה אומר להם? והוא אומר להם, עברי אנוכי, ואת השם אלוהי השמיים אני ירא, אשר עשה את הים ואת היבשה. כשנחמיה מדבר עם מלך פרס, אז הוא אומר לו, והוא אומר לי, המלך, על מה זה אתה מבקש? על מה זה אתה מבקש? והתפלל לאלוהי השמיים. הוא אומר לו, אני מתפלל לאלוהי השמיים. זה מה שמבין הגוי הזה, כן? אותו דבר נחמיה. כשהוא מדבר עם סנבלת החורני, וטוביה העבד האמוני, וגשם הערבי, שמנסים לעצור את הבנייה של ירושלים, אז הוא כותב ואומר להם, והשיב אותם דבר ואומר להם, אלוהי השמיים, הוא יצליח לנו, ואנחנו עבדיו, נקום ובנינו, ולכם אין חלק וצדקה וזיכרון בירושלים. שוב, שהוא מדבר לגויים, הוא אומר, הוא קורא להשם, מה שהם מבינים. מה הם מבינים? אלוהי השמיים. אותו דבר, כשקורש קורא לעם ישראל להקים את בית המקדש,
אז איך הוא כותב? כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי השם אלוהי השמיים, והוא פקד לה לבנות לו בית בירופלים אשר ביהודה. זאת אומרת, הביטוי אלוהי השמיים זה ביטוי של גויים, ואנחנו משתמשים בו במזמור הזה. הודו לאל השמיים כי אלוהים חסדו. למה? יש דרך שהגויים מבינים, וזה הדרך הזאת, שיש את האין סוף ברוך הוא ויש לו שליחים. למה זה נקרא עבודת אלילים? כי הם חושבים שלשליחים יש כוח עצמאי, הם קוראים להם אל קטן, אלילים. זה עבודה זרה. אבל אנחנו גם צריכים לדעת שהוא פועל דרך שליחים, רק שזה לא נקרא אלוהי האלוהים. אנחנו יודעים שהוא פועל דרך שליחים, וכשמבינים את זה, אז כאילו עולם חסדו. אז כל מה שתסתכל, אתה תראה את חסד השם. אדם רואה פרי, כאילו עולם חסדו. נתן לחם בכל בשר, כאילו עולם חסדו. למכה מצרים ובחוריהם, כאילו עולם חסדו. סיחון ואוג, למרות שזו מלחמה שעם ישראל נלחם, בשונה נגיד מקריאת ים סוף, שהשם ילחם לכם ואתם תחרישון, בסיחון ואוג, זו מלחמה שאנחנו צריכים להתאמץ, לא רק להתאמץ, היה צריך משה רבנו להתגבר על הפחד. פחד. משה רבנו, פחד. אומר לו השם למשה, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו. אתה משה, אל תפחד מאוג. למרות שהוא מסוכן, ולמרות שהוא מבהיב, ולמרות שהוא מפחיד, אל תפחד ממנו. משה צריך לומר דבר כזה? כנראה שמשה היה לו סיבה לפחד, חכמנו אמרו, אוג הוא הפליט, תמיד הוא היה טפלון כזה. תמיד הוא מצליח לברוח. אפילו במבול הוא ברח. אפילו במלחמת ארבעת הענקים, ארבעת המלאכים, הוא הצליח לברוח. תמיד יש לו, למה? כי יש לו זכות. זכות שהוא עשה כמה מצוות, והוא משתמש בזה לרעה. לא משנה. גם במלחמה הזאת, שעם ישראל מתגבר ללהקות את סיחון ולהקות את אוג, ולהתגבר אפילו לפחד. גם זה שזה נראה כאילו זה כולה מלאכה שלנו, על זה אנחנו אומרים, זה הוא עשה. ואם אדם מבין שגם מה שפועל דרכו זה מעשה אלוקים, וגם זה שהשם מאמץ את לבבו זה מעשה אלוקים, אז הכל כאילו עולם חסדו. ובאופן הזה גם אנחנו יכולים היום להסתכל בלי סוף, ולראות את כאילו עולם חסדו, איך השם ממש מסייע בידינו, על ימין ועל שמאל, כל מה שקורה מימין ומשמאל. ממש אנחנו רואים את הכי לעולם חסדו, מה שקורה עכשיו במפרץ, כל ההתעסקות של שאנחנו רואים במפרץ, רואים את העקשנות של האיראנים, ממש כי הקשה השם את רוחם ואימץ את לבבם, שיחטפו את המכה שלהם. והפלסטינאים, ברוך השם, זה תענוג לראות את זה. אומרים להם, בואו תקחו 50 מיליארד דולר. לא, מתנפחים, מה פתאום? אין לך מה לאכול, אין לך מה לשתות. חי כל החיים שלך מצדקה. כל החיים נעמה דקיסופה. כל החיים 50% אבטלה. הכסף שהם קיבלו, הפלסטינאים, יותר מהכסף שקיבלה יפן אחרי שהפילו עליה שתי פצצות אטום. הם ממה שהם קיבלו כסף, שיקמו את יפן, הפכו אותה למעצמה טכנולוגית, אלה קיבלו את הכסף, עשו ממנו שחיתות. אתה יכול לבכות, אתה יכול להגיד השתבח שמו, הקשה השם את רוחם, והיא מתת לבבה. זה לא יאומן הדבר הזה. זה לא רק ששת הימים, גם עכשיו. השם מקשה את רוחם, גם של הפלסטינאים, כדי שלא יהיה להם פה שריד ופליט. שלא יהיה להם שריד ופליט, כדי שלכן השם מקשה את רוחם ממש כמו סיחון וכמו שהיה עם אוג. ממש כמו שאנחנו רואים את זה עכשיו, זה ממש, מבחינתנו צריך לדעת שזה ניסי ניסים, פשוט ניסי ניסים,
אנחנו צריכים לומר תודה לקדוש ברוך הוא על הדבר הגדול הזה. אני ברשותכם רוצה לדבר קצת על הלכות שבת, בהקשר לספר עכשיו החדש שהוציא אחי הרב יוסי, בהלכות שבת הוא כבר יצא את הספר החמישי לקראת ההילולה של הרב, וכמה הלכות שהרב היה עוסק בהם, ועיקר הנושא שאנחנו רוצים לדבר עליו היום, זה נושא של גזרות חכמים. מה פירוש גזרות חכמים? יש גזרות שמופיעות במשנה. למשל, כתוב שאדם לא יקרא לאור הנר. לא פורסם, זה משנה מסכת שבת. הגמרא אומרת, לא יקרא אדם לאור הנר, שם ישכח ויתה. והגמרא מספרת שעל רבי ישמעאל, אמר רבי ישמעאל, אני אקרא ולא אתה. והגמרא אומרת, יש בגמרא דעה שאומרת שהוא קרא ואיתה, יש מישהו אומר שהוא קרא וביקש להטות, לדעה שאומר שקרא ואיתה, אומרת הגמרא, אז הוא אמר, אם אני טעיתי והטעתי, כשיבנה בית המקדש, הקריב חטאת שמנה. למה הגמרא מספרת את זה? לא בשביל להגיד את החיסרון של רבי ישמעאל, אלא בשביל להבין שאין בנושא הזה... וההלכה הזאת שמדברת על קרה ואיתה, יש לה הרבה נפקמינה. אני זוכר שלפני הרבה מאוד שנים, הרב דן בשאלות האלה בהרבה תחומים. בימינו אנשים לא קוראים לאור נר, נכון? זה דבר נדיר. אבל השאלה, האם אפשר לעשות השלכה מאור נר על אור חשמל? ולהגיד, נגיד, אסור לאדם לקרוא לאור חשמל. אף אחד לא נוהג את זה. אבל, האם יש מקרים שבהם מותר או אסור? האם אנחנו יכולים להשליך מגזרות חכמים לגזרות ימינו או לא? אז יש הרבה דוגמאות. ניתן לכם דוגמה שהרב בזמנו דן בה. שעונים דיגיטליים, לא כמו של היום, שיש להם אור לד, אלא... כמו של פעם שהיה בהם מנורת להט. היו פעם שעונים כאלה. וכשאתה, אדם היה רוצה לראות, היה לוחץ על כפתור, וזה היה נדלק. ושאלו את הרב, האם מותר להשתמש בשעון כזה בשבת או אסור? אז הוא אמר, לא מצאנו בשום מקום שחכמים גזרו שם ידליק. כן? אבל אם אדם פעם טעה, נגיד אדם בבית שלו בשירותים, לא הדליק אור. ופעם אחת, הוא טעה ונכנס ומהרגל הדליק את החשמל. או אדם, יש לו שעון כזה, והוא רגיל, כשהוא קם בבוקר, לראות מה השעה, חושך, לוחץ על הכפתור, מדליק את האור. כן? אומר, אדם כזה, צריך זהירות. אני לא אגזור על כל האנשים בעולם ש... חייבים לשים מכסים על הכפתורים של החשמל בבית שלהם. אבל אם אדם פעם נכשל בזה, כן הוא צריך לשים מכסה על הכפתור אצלו בבית, וכן הוא צריך לשים מכסה על הלחצן של השעון הדיגיטלי הזה. אם הוא נכשל בשבת. היה סיפור מעשה, שפעם אחת הרב נתן שיעור הזה, ויום אחד מגיע אליו איזה... מישהו ששמע את השיעור, אמר לו, הרב, אני רוצה להראות לך משהו מעניין. אני הצלחתי לחרות במחרטה איזה כפתור כזה חשמלי, עשיתי חריץ בכפתור שבשעון, לקחתי את החתיכת ברזל, אני מבריג את זה בערב שבת, ואז אי אפשר ללחוץ בשבת. והנה, תראה, הרב, מה שעון כזה מותר בשבת? אמרו לו, מותר, יש לך מכסה, הכל בסדר. הקומות הכלי, איך עשית את זה? אומר, אני עובד בדואר, יש שם מחרטה, ואני במחרטה של העבודה עשיתי את זה. אמר לו, הרב, מעניין, קיבלת רשות? אמר, מה רשות? אני עובד שם, מה רשות? אומר, עשית את זה חשבון שעות העבודה או חשבון שעות הפרטיות שלך? אמר לו, זה היה בעבודה. וכמה זמן לקח לך? הוא לקח איזה שעה כמעט. אמר, שעה חשבון העבודה, מכשיר של העבודה, וזה מי הרשה לך. איך מותר לך? מותר לאדם לקחת איזה
מזמן העבודה ומשעות העבודה, זה אסור. כלומר, אנחנו פה עושים איזשהו תקנה, זהירות יתרה בהלכות שבת, זה לא מתיר חלילה לעשות גזל. אבל לעניינו עכשיו, צריך לדעת, שהרב היה סובר שצריכים להיזהר בהלכות האלה, ואני רוצה כעת להביא את המקור ההלכתי. אז הכלל בגזרות חכמים, שכאשר חכמים גזרו גזרה, אין שום רלוונטיות לשאלה אם זה מעשי או לא מעשי. אתן לכם דוגמה. מותר בשמת להשתמש בנר של שבת, אני קורא לכם מהרמב״ם, והוא שלא יהיה דבר צריך עיון הרבה. זאת אומרת, מותר לך לאכול בליל שבת לאור הנרות. כי אתה לא מדקדק לראות בדיוק אם זה עגבנייה או מלפפון, כן? אבל דבר שצריך לדקדק בראייתו, איך אתה קורא ספר, אסור להבחינו לאור הנר, גזירה שם היתה. מה זאת אומרת יתה? הזיז טיפת הנר, הזיז טיפת השמן וכו'. ולכן כתוב, אין קוראים לאור הנר אפילו גבוה שתי קומות. זאת אומרת, אפילו גבוה מאוד, גם אסור לקרוא, למרות שאין סיכוי שתטה אותו. חכמים גזרו, גזרו בכל מצב, כן? ואפילו 10 בתים זה על גב זה, והנר בלינה לא יקרא ולא יפלה לאורו בתחתונה, השם ישכח ויתה. אבל שניים מותר שאחד יזכיר את חברו, וזה משנה, הכל זה גמרא מפורשת. השאלה, מזה, האם מותר מזה להשליך לדורנו? כותב המגן אברהם, בסימן שין א', שמאבט יוסף משמע שלא גוזרים גזירות מדעתנו. יש לזה הרבה מקורות, האחרונים העריכו בזה הרבה. הדוגמה שלא גוזרים גזירות מדעתנו, הדוגמה שמובאת שמה, היא דוגמה לגבי הלכות סחיטה. יש הלכה שאומרת שאסור לאדם לטלטל בגד שרוי במים. יש לאדם סמרטוט של רצפה, ספוג מים, אסור לך להעביר אותם ממקום למקום. למה? שמא תסחט. בטבע הדברים, אדם יש לו בגד ספוג מים, הוא שורט אותו שלא יטפטף. ההלכה אומרת שאסור לאדם לטלטל בגדים אשורים במים, שמא יסחט. אבל הגמרא אומרת, אם יש 10 בני אדם, או כאילו כמה אנשים שמזכירים אחד לפני, זה מותר, כן? ועוד כתוב, שהטעם הוא, אומר הר"ן, מכיוון שבימיהם היו תמיד רגלים להתרחץ ולהתנגב. אבל אומר הר"ן, בימינו, שלא כל, לא, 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 לא רגלים להתרחץ בשבת, להתקלח בשבת, אולי אסור לטלטל כמה אנשים מגבת אחת. הוא אומר, כל דבר שלא לא גזרו חכמים, אין לנו רשות לגזור. המקור הוא בבית יוסף, בסימן י' ג', שם כתוב שמותר לאדם ללכת עם טלית בשבת במקום שאין בו עירוב, כן? ולא חוששים שמא יקרה איזה חוט בטלית, ואז הטלית כבר לא שווה, ואז הוא יצטרך לטלטל אותה, ויטלטל מקום שאין עירוב בשבת. אומר הרבי יוסף, לא גוזרים, אין לנו להוסיף על תקנות חכמים ועל גזרותיהם. אז לכאורה, יש לנו כלל שאומר, מה שחכמים גזרו, גזרו. מה שלא גזרו, לא גזרו. אבל זה לא כל כך מדויק. למה? שמכיוון שהבית יוסף כותב בעצמו, אומר, הגמרא דיברה על לא יקרא לאור הנר, מה זה לא יקרא לאור הנר? יש לך נר עם שמן, ויש לך פתילת צפה, וכשהשמן מגיע לסוף, אז ככה האור מעומעם, אתה מזיז את הנר, ואז השמן מגיע לקצהו. מי שרוצה לראות איך נראה הנר כזה, אז ממש השבוע פתחו דרך עולי הרגלים. מישהו ראה את זה, זה דרך, אני הייתי שם, מקום מקסים. שביל שעולה מהשילוח עד הכותל הדרומי, נמצא מתחת לאדמה, ממש מרוצף יפה, ושם מצאו כמה וכמה נרות מאלה שדיברו עליהם חז"ל. שאתה מבין איך הם נראות, ואיך שמתאים אותם כשרוצים שהאור יתגבר, כן? אז זה נאמר שם יתה. שואל הבית יוסף, בנורות של ימינו, שזה נר ממש,
לא שמן עם פתילה, שיש חשש שמה יתה, אלא נר רגיל. האם יש לחשוש או אין לחוש? אז הוא אומר, אבל היא נראה פשוט לאסור. דה שייך בו שימחות ויחתוך ראש הפתילה. הנרות שלהם פעם לא היו כמו הנרות שלנו היום. היום הנרות שלנו עשויים משעבה נקייה, או מדונג נקי, או פרפין נקי. כן? וכשאתה מדליק נר, לרוב אין סיכוי שהוא יהבהב. אתה מדליק אותו, נדלק מתחילתו ועד סופו. אבל פעם זה לא היה כל כך נקי. והיו, הנר היה לפעמים מהבהב וכמעט נכבה, וכל פעם היו צריכים למחות אותו, לחתוך לו את הראש, לנקות אותו. אם אתה מדליק נר, עד שאתה מגיע לסופו, לוקח לך כמה, אתה צריך תחזוקה לנר כל הזמן. אומר רבת יוסף, אסור. ואף על פי שחכמים לא גזרו על נרות, נרות שעבה, אלא רק על נרות שמן, זה אותו דבר הוא אומר. דעה חלואה והגזרה חדשה. אלא זה בכלל שמה יתה. זאת אומרת, אומר רבת יוסף, דבר שהוא דומה, הוא לא אותו דבר. זה לא מה שחכמים גזרו. חכמים גזרו על שמן, אני מדבר על נר. אף על פי כן, מכיוון שזה דומה, צריך זהירות. ואם יש חשש שיתה, אז חכם אין אבי ראשון, נכון חכמים לא עזרו, אבל יש בזה דמיון, אז זה אסור. וזה דוגמה אחת, יש כמה דוגמאות נוספות, הבן איש חי מביא את זה בשנה שנייה, בפרשת נוח, אותו דבר, שצריכים זהירות. גם ביורד הסימן קוף פגימל, השולחן ערוך מביא, הבית יוסף מביא, שכל דבר שאתה אדם יכול להגיע בו לידי חילול שבת, שם מדובר לגבי תבילה של אישה בשביעי וכולי, שאם היא תראה אחר כך, היא סותרת כל מה לאחורה. אז הוא אומר, אדם מוזהר ועומד שלא יביא עצמו למקום שיכול לבוא לידי איסור קרת. ודאי לידי איסור סקילה, זאת אומרת, אדם צריך להיזהר, גם אם זה לא כתוב בתורה וגם לא כתוב בגמרא, אל תעשה דבר שאתה יכול להגיע בו לידי איסור, ומזה יש הרבה נפקמין על הרבה הלכות. אתן לכם דוגמה לשאלה הלכה, שהרב היה מזהיר עליה. היה אומר למשל, יש לאדם תנור, תנור חימום, כן? תנור חימום כזה, הסקה נגררת, שיש לה כפתור שבורר מצבים, מחמם יותר, מקרר יותר. אומר, מטבע הדברים, כשאדם חם לו, הוא רגיל להוסיף, להוריד, זה איסור דאורייתא, זה יכול להגיע לידי איסור, איסור חילול שבת. כשאתה מגביר או מוריד, זה בישול ממש. אומר, דברים כאלה, אדם צריך להיזהר, למרות שלא כתוב בשום מקום, ואנחנו לא גזורים גזירות מדעתנו, אבל זה דבר שאדם מוזהר עליו, שלא יביא עצמו למקום שיכול לבוא לידי חילול שבת. לכן, במקום כזה, תשים על זה פלסטר. שמה, שלא תגיע למצב שבו אתה משחק עם הכפתור, כי זה דבר שזה מצוי שמשחק עם הכפתור. או הרב היה אומר גם לא להזיז את זה. למה? כי ברדיאטור הנגרר הזה, הוא עוד מצוי. אתה מזיז, נכבה, נדלק, כל זוזה, מחבה ומדליקה את התרמוסטט שלו. אבל זה לא אומר שכל דבר אסור. מקרה בבית גם יש לו כפתורים, ואף אחד לא אסר. למה? כי זה דבר נדיר, אף אחד לא נוגע בכפתור. פעם אחת שהם קולים את המקרר, מכוונים את מידות קור, כמה פעמים בחיים אדם מזיז את המידות קור של המקרר שלו. דבר נדיר. כן? שם לא הוצריכו להשים על זה מדבקה. כי זה דבר שלא מצוי, אדם לא... אז באמת, שזה אתה אומר, לא גוזרים גזירות מדעתנו. ודבר שאינו מצוי ואינו רגיל. אבל דבר שהוא כן מצוי ורגיל, אז כמו שהבית יוסף אמר, נכון, חכמים דיברו על שמן, זה נכון גם לגבי שעבה, כי זה אותו דבר, זה נקרא אותה גזרה, אז גם פה אותו דבר, זה נקרא אותה גזרה, ואנחנו נזהרים בדבר הזה. וכך כותב התפארת ישראל, זה אחד הפירושים שיש על המשניות, הוא כותב, שיש דבר שנקרא עובדין דחול, מה זה עובדין דחול? כל דבר שאדם עושה אותו, שעל ידי שהוא עושה אותו, יכול לבוא לעשות מלאכה אחרת. אז כל דבר כזה הוא דבר אסור. ויש אחת הדוגמאות שכולם מכירים אותן, וגם יש, נגיד, מחלוקת בין הפוסקים, על זה אין מחלוקת. יש
מושג שנקרא בגמרא מראית עין. מה זה מראית עין? אדם לא יכול לאכול, נגיד, חלב שקדים יחד עם בשר. למרות שחלב שקדים מותר עם בשר. זה לא חלב פרה. התורה אמרה לו, תאכל גדי בחלב עמו. חלב של, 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 של פרה, לא של, של, של כבשה, אבל לא חלב שקדים. אבל מה? זה נראה כמו איסור, לכן זה אסור. מכאן הרב סיפר פעם, שהמציאו את שעוני השבת, אז היו כאלה שאמרו, אסור להשתמש בשעון שבת. למה? מישהו יבוא את הבית שלך בשבת, יראה שבשעה 12 בלילה החשמל נכבה, מה יגיד? פלוני חיבה שחשמל בשבת. איך זה אסור? היו רבנים שאמרו, אסור להשתמש בשעון שבת מישהו, מראית עין. אבל אומר הרב, אבל יכול להיות שאז היה אסור, בימינו שלכולם יש שעון שבת. אין מראית עין, נכון? אז אם הייתה גזירת חכמים, הגזירה אף אחד לא יכול לבטל. אבל אם זה דבר שאתה עושה אותו מההיגיון, אתה אומר, בדור ההוא זה היה נראה כמו חילול שבת, בדור פלא זה מותר. כן? וכך כותב הבית יוסף ביורד דעה לגבי ביצי דגים. אז הוא כותב שיש ביצי דגים אדומים ושחורים. הוא אומר, אדומים בדרך כלל הם ודאי מדגים טהורים, ואדם יכול לאכול אותם, אין חשש למראית עין. אבל שחורים, הוא כותב, שחורים הם בדרך כלל מדגים טמאים. אני לא ראיתי אף פעם לא בציון דגים אדומים, לא דגים שחורים, לא יודע איך זה נראה. אבל לא רק, בימים היה רגועים לאכול, והיו גם יודעים שזה מזה וזה מזה. אז הוא כותב הרב, אל תאכל, כי מראית עין יש גם במה שלא גזרו חכמים. ולכן הרב עליו השלום היה אומר בימינו, האם מותר לאכול נקניק צמחי עם גבינה צהובה? האם אנחנו יכולים לחדש גזירות מדעתנו? חכמים לא גזרו על זה. או שאתה אומר, זה נראה ממש כמו בשר וחלב. אתה לוקח נקניק צמחי, נכון צמחי ולא בשרי, ואתה שם את זה גבינה צהובה, נראה כאילו אוכלת בשר וחלב. אז דבר שיש בו מראית עין, שוב, אז יש דור שבהם זה נראה כמו בשר וחלב, יכול להיות שיבוא דור עוד כמה שנים, שכולם רגילים כבר בזה, וזה כבר לא, כולם יודעים שזה נקניקייה צמחית, וזה לא דבר של בשר וחלב, אז יהיה בזה מותר. זאת אומרת, גם מראית עין כזאת מותרת. למה אין אפקמינה? אתן לכם דוגמה לשאלה מעשית. מדי פעם יוצא לי להעביר איזה שידורים ברדיו, פה בגלי ישראל, ברדיו מורשת. לרוב, השידור הוא שידור חי. אבל לפעמים, אתה לא מספיק, יש לך משהו, חתונה, פה, אתה מקליט את זה מראש. מקליט מראש, אתה מקליט את זה כאילו אתה משדר את זה בשעת השידור, עם בוקר אתה אומר ערב טוב, למרות שזה בוקר, שאלה אם מותר. אתה מקליט את זה כאילו שזה, כאילו אתה משם, ואתה מקליטים, שדרים את השעה הרויה. שאלו שאלה, תציץ אליעזר, רב ולדנברג, האם מותר לקחת רדיו, אז היה עם כל ישראל, את כל התוכניות של השבת, להקליט בערב שבת, כן? לשים את זה על אוטומט, כל העובדים בשבת ישנו בבית, הרדיו ישדר, כל אחד ישים רדיו בבית שלו, שומע הרדיו כל השבת, הרדיו כל השבת, אף אחד לא אוכל על שבת, מותר או אסור. כל אחד פה אגיד, מה? מה עלה בדעתך? אבל הוא כותב, באו מהנדסים, תכננו, הכינו, היום זה נשמע פשוט, אז היה חידוש טכנולוגי. מותר או אסור? ברור שאסור. מותר לאדם לשים טלוויזיה עם שעון שבת? לא, זה עובדים תכול. אבל לא מצאנו בחזל שגזרו על דבר כזה. לא מצאנו בחזל, אבל שכה ישר נשאר לנו. וגם אם לא מצאנו בחזל שגזרו על לשים, להדליק טלוויזיה עם שעון שבת, להדליק רדיו עם שעון שבת, כן? ולמרות שאתה לא נוגע בו, אבל זה דבר שהוא אב שמילתא. זה רעש. זה מפריע. נו, אז אם זה אב שמילתא ואסור, אז נגיד אם ככה שאסור בשבת להשתמש בשעון מעורר של פלאפון. למה? ששעון מעורר של פלאפון הוא משמיע מנגינה. אז בבוקר כל העיר ישנה, אתה קם לוותיקין, שם שעון מעורר של פלאפון, מותר לך או אסור לך? השכנים ישמעו, יגידו, זה מדליק רדיו בבוקר, 4:30.
או שאנשים לא יודעים שזה שעון מעורר. זה בדיוק השאלה של השכל הישר. אם רוב האנשים יודעים שיש דבר כזה, וזה מצלצל חצי דקה, זה סביר. אבל אם יש חשש שאתה תקום בבוקר ותיתן מכה לפה, להשתיק את הפלאפון, זה אסור. אם אתה לא רגיל לתת לו מכות, להשתיק אותו, או שהוא רחוק ממך, ואין חשש שאתה תחבא אותו, וגם אין חשש שזה יישמע לאחרים כמו חילול שבת, מותר. זאת אומרת, בדברים האלה אנחנו מפעילים את, את השכל הישר, כי אם זה הייתה גזירת חכמים שחלה עלינו, שום דבר לא יעזור. כמו שהגמרא, אמרה, אם גזרו שאדם לא יקרא לאור הנר, אז אפילו אם זה בגובה 10 קומות, 10 בתים, זה על גב, זה גם לא, למרות שלא יכול להגיע לשם. כן? אבל אם זה לא גזירה, אלא זה אתה מדמה מילטה למילטה, כשאתה מדמה מילטה למילטה, אתה צריך לפקוח, להיות חכם עיניו וראשו. הרב דיבר על זה בהרבה הזדמנויות, בשבת שהזכירו פה את ההלכות של הרב, והזכירו גם כן מה שהרב היה אומר, על סטנדרים שיש להם ברגים. כן? הרוב הסטנדרים שאנחנו מכירים פה הם קבועים כאלה, אבל יש סטנדרים שיש להם ברגים שאפשר להגביע אותם, להנמיך אותם. הרב היה אומר, ההברגה של הסטנדר היא תוקע. ולדעתו זה היה מלאכה שאסורה בשבת. אז הוא אומר, אם ככה, אם מטבע הדברים אנשים פותחים, מגביעים, מנמיכים, אתה שם את עצמך במקום שבאופן טבעי אתה תעשה דבר שהוא אסור בשבת. ואחד הדברים שהרב היה תמיד מסיר עליהם, היה אומר, יש כאלה מתירים להזיז שעון שבת, להקדים או לאחר. הרב היה אומר, איך? לא תיגע בו יד. לא תיגע בו יד. אל תקדים, אל תאחר, אל תעשה כלום. עכשיו אני אספר לכם שתי מעשים. פעם אחת, הייתי באיזו ישיבה, נתתי שם שיעור, הייתי נותן שיעור כל יום שישי. שואלים אותי, עשה לך רב כזה, שואלים, עונים. אמרו לי, הרב, מה עם שעון שבת מותר או אסור? אמרתי להם, הרב אליהו היה אומר, לא תיגע בו יד. אבל יש חכמים אחרים שאמרו שאפשר ככה, נתתי להם את האופציות האחרות, אמרתי, אנחנו ככה נוהגים. ולקיצור, שבוע אחרי זה, שוב שואלים את אותה שאלה. אמרתי, רגע, שבת, שבוע שבת עניתי לכם, תגידו לי מה אמרתי. כיתה שלמה, אמרו את כל האפשרות, רק לא את האמת. אמרתי, מורה ומורה, חזרתי, חטאתי, עביתי, פשוטי, לא תיגע בו יד לכל הדעות. אל תיגעו. כמה חודשים אחר כך, הייתי פה, הלכתי להתפלל בתיקין באיזו בית כנסת, שכונה אחרת. אחרי בתיקין, ניגש אליי הגבאי, אמר לי, הרב, תגיד לי, איך זה בדיוק עם שעון שבת? מתי מותר, מתי אסור? אמרתי לו, הרב אליהו היה אומר, לא תיגע בו יד. מה קרה? אני אומר לו. אמרתי, תשמע, אתמול היו פה בקשות, והחשמל כמעט נכבה, והערכתי אותו, וזה. אמרתי לו, זה בדיוק מה שעשו. אמר לי, כן, זכרתי שיש משהו מותר ומשהו אסור, אבל היה לחץ של הקהל, עשיתי... אמרתי לו, מכאן תלמד, שהרב אמר, לא תיגע בו יד, לא תיגע בו יד. מה קרה? תעשי לו שקל בשבת על עוד חשמל? מראש תעשים את השעה המקסימלית. מה אתה? אתה בתור גבאי, למרות שאתה ממונה לכספי ציבור, אתה צריך לדעת. זה חינוכי. זה שאתה הולך ואתה בשבת, משחק עם השעון שבת, זה לא חינוכי. למה? הבן שלך יראה אותך מתחסק, לא יזכור בדיוק מה עשית, יעשה משהו הפוך. הגזרה חדשה, לא גזרו את הרחמים. יכול להיות, אבל החכם עיניו בראשו. וכמו שהבית יוסף אומר לך, נכון, חכמים דיברו על שמן, אבל גם יש נרות פרפין, ויש נרות שעבה, ויש נרות דונג, ובזמנו לכל הפחות זה היה מצוי שמשחקים איתם. אז גם אתה צריך להיות חכם, אל תשחק איתם. הדברים האלה הם צריכים דברים, ו... לכן כותב, נחזור לענייננו עכשיו, לכן כותב
ציטי אליעזר, אין שום היתר להשתמש ברדיו בשבת באופן שאתה שם אותו על אוטומט, לא בתור תחנת שידור ולא בתור צרכן שקולט. כך או כך, למה שחכמנו לא אסרו, זה דבר שיש בו איסור. אני רוצה להזכיר לכולם שבמלחמת המפרץ היה גל שקט. והגל השקט היה האופן שאנשים ידעו מתי להיכנס לחדר אטום, מתי להיכנס לחדר אטום. אני זוכר ששאלו את הרב, והרב אמר, במקרה הזה מותר. כי במקרה הזה יש חשש של, אתה לא עושה את זה בשביל ההנאה שלך, כן? אז במקרה הזה, לאלה שמשדרים זה מותר, כי זה צורכי ציבור, ולציבור זה מותר, כי אחרת ישבו כל היום בחדר, אם תגיד להם כל היום תשב בחדר אטום, מסתום אחרי שעה שעדיין יתפוסס להם הראש, יצאו החוצה, ובסכנה, איך התארת? אז גם להיכנס וגם לצאת זה דבר שמותר. כן? הוא כותב על זה, ציטי אליעזר, אף על פי שלגבי הפעלת תחנת רדיו, אין אנחנו גוזרים גזרות מדעתנו, ולא מוסיפים על הגזרה, אבל במקרה הזה של תחנת רדיו, להפעיל אותה לכתחילה בשבת, פשוט שאסור, וכמה, הוא מביא כמה דוגמאות, ממחזיק ברכה ומאחידה ומאחרים, שבהם כן עושים דימוי מילטה למילטה, הוא אומר, במקום פסיידה, שזו הדוגמה שהרב השתמש בה, באותו שעה של מלחמת המפרץ, במקום פסיידה יש להקל. ולכן במקרים כאלה היה כולה מיוחדת, כן? סיפר לי חבר, הוא סיפר את זה בהזכרה של הרב, באמת היה קידוש השם גדול, כל אחד שהיה שם ראה, מה זה ילכו מחיל אל חיל, משנה לשנה אז יש יותר ויותר אנשים שנדבקים בתורה של הרב, בדרך שלו, בזהירות שלו. כמה שהרב היה מהדר להחמיר בלכות שבת, כך הוא היה מתיר כשהיה צריך. הוא סיפר שבמלחמת לבנון השנייה, הוא היה אחראי על מד"א בירושלים. וכשהתברר שהולכת לפרוץ מלחמה בצפון, אז זה גם היה ברור שהחיזבאללה יירה את כל הטילים שיש לו על יישובי הצפון. והיו הצטרכו שם הרבה אמבולנסים, והיו צריכים את כל האמבולנס של ירושלים, של המרכז, להעלות אותם צפונה. אז הוא הגיע לרב ממש כמה דקות לפני שבת, אמר לו, מותר או אסור? אמר לו, מותר ומצווה. אמר לו הרב, אבל אנשים לא... אומר, אני אכתוב לך. כתב לו מכתב, אמר, אני כתב, ואני אומר לו, יותר מזה, אם צריכים מישהו שיסע עם האמבולנסים, אני מוכן לנסוע איתם. אם זה מה ש... יבהיר לאנשים את הצורך, אני אסע איתם. הרב ייסע בשבת. כמו שהיה יודע להחמיר כשצריך, היה יודע לא להקל, לפסוק את ההלכה. תמיד היה אומר, זה לא חומר וכולה, זה ההלכה. ההלכה אומרת, פה להחמיר, פה להקל. פה להיזהר, פה להפך, להתיר. אם צריך, אני אסע איתם. זו הייתה הנהגה של הרב עליו השלום. שאלו אותו פעם את הרב, האם מותר להשתמש בשבת בסדין חשמלי, או קרית חשמלית, או כל מיני דברים מהסוג הזה. זה חשמלי, ואתה משתמש, ואתה יושן על זה, ונוגע בזה, וזה אז משתובב ימין השמאלה וכו'. אז הוא אמר, העובדה שאדם מסתובב על הסדין, זה גורם לו להתנתק, או להידלק? לא. הסדין בנוי לזה שהסתובבו עליו ימין ושמאל, וזה לא גורם שום הפסקה, ושום ניתוק, ושום חשש, שמה בתוך כדי סיבוב הדבר הזה ייפסק. אז זה לא מצוי, וגם לא מצוי שאדם, אבל אם מצוי לאדם שיש לו מפסק על הסדין,
שמגביר את החום, שמוריד את החום, והוא רגיל להגדיל ולהוריד את החום, זה ודאי שדבר שאסור. אותו דבר יש שאלה לגבי תנורים. היום בימינו כבר לא כל כך מצוי תנורים, תנורי נפט. אבל הגמרא כתוב שכשאדם מבעיר את האח בשבת, אז צריך להבעיר בתוכו את העץ כדי שיחוז האור ברובו. זאת אומרת, אתה לא יכול להדליק אח עם איזה כיסם קטן, ולצאת מתוך הנחה שעד שתחזור בית כנסת כבר כל העצים יישרפו, כבר יבערו, וככה יהיה לך אש לשעה ארוכה. לא, למה? מכיוון שאם אתה מדליק כיסם קטן, גם יכול לכבות, ותבוא אחרי התפילה, ותראה את הבית קר ואת התנור כבוי, ולא תעמוד הפיתוי, ותגיד, טוב, הילד, בוא תדליק אתה, תחפש כל מיני קולות. לכן הם חכמים, אין דבר כזה. אתה יוצא מהבית, התנור דלוק כמו שצריך. טוב, זה היה בעצים של פעם. היום תנורי עצים דבר מצוי למי שפריק לעניין הזה. רוב בני אדם, אין להם תנורי עצים, אבל פעם היה תנורי נפט. תנור נפט, הייתה שאלה מותר, בשבת להשתמש בו, או אסור להשתמש בו. הרי אין שם יחוז האור ברובו. הרי זה מיכל של נפט, מטפטף קצת טיפות, האם מותר או אסור. מכיוון שזה לא דבר שמצוי, אלא מה לפעמים אדם עלול טיפה להגדיר או להנמיך, אז דעת הרב עליו השלום הייתה, שים פלסטר על הכפתור שמגביר ומנמיך, ואתה יכול להשתמש בזה בשבת. למה? שוב, מכיוון שחכמים לא גזרו על הדבר הזה עצמו, אלא אתה משתמש בו בהיגיון, תמיד תלך עם ההיגיון קדימה. תמיד עם ההיגיון קדימה. אותו דבר לגבי מקרר בשבת. מקרר בשבת, מרוב המקררים, יש נורה פנימית. יש כאלה, אין להם כוח לזכור, לחבות, להדליק, לחבות, להדליק, איך שהם קוראים את המקרר, מוצאים את הנורה ושלום עליך נפשי. יש כאלה שהם סודרים. כל יום שישי בשעה 12:30, הם זוכרים, מפרקים את החבים את המנורה. מוצא שבת אחרי הדלקה, הדלה, הם, יש להם, הראש להם עובד כמו שעון. אין איסור לאלה להשאיר את המנורה הדלוקה, ולאלה להשאיר את המנורה הקבועה. אבל אם אדם פעם אחת שכח, אם אדם בשבת השאיר את המנורה הדלוקה, ובשבת הבא, פותח את המקרר, והנה האור דלוק. מה הוא יעשה? יש פתרונות. הפתרון הוא לשים סמיכה שהקור לא יצא והמנוע לא יישרף, ולהשאיר את המקרר פתוח כל השבת, באופן שהקור לא יצא, וזה לא, הדלת לא מחבא את ה... אבל זה לא השאלה. פתחת, הדלקת. פתחת, הדלקת. אם קרה לך תקלה, אתה תמצא פתרון שלך זה לא יקרה פעם נוספת. זה לא אומר שזה אסור לכולם. לכולם זה לא אסור, לכולם זה מותר להשתמש במקרר. אבל אדם שקורית לו תקלה, הוא צריך לדעת להיזהר שאצלי הדבר הזה לא יקרה שנית. וכן על זה הדרך, יש מקרים רבים מספור שבהם אדם צריך לשים לב, אף על פי שחכמים לא גזרו, אבל אם זה דבר שאתה חלילה עתיד להיקשל בו, בין אם זה בכל מלאכות השבת. אם זה יכול להיות זורע, אם אדם יש לו ברז על, שפתוח על אזור שיש בו צמחים ומים, כן? אדם עובר ליד שיחים, כשהוא עובר הוא מפיל עלים, מפיל, תגזום אותם לפני שבת. למה תיכנס לחשש, כן? לכן על זה הכל יש למדת מלאכות שבת, עם כל מה שנלווה אליהם, החכם עיניו בראשו. תיזהר, שלא תגיע למציאות הזאת של חילול שבת חס ושלום. ויש בזה הרבה. אוהל, עם אדם, אנחנו בפועל כמעט לא מגיעים למצב של אוהל בשבת, אבל אדם צריך להיזהר עם זה. הלכה חכמנו אמרו, אדם הולך למקום שאין בעירוב, תבדוק בכיסים שאין לך מוקצה, תבדוק בכיסים שאתה לא מטלטל בשבת ממקום למקום. חכמנו אמרו, ימשמש אדם בכיסו ערב שבת. נכון חכמנו אמרו את זה לגבי
מקומות שאין בהם עירוב, כן? ולא לגבי מקומות שיש בהם עירוב, שאז רק מחשש מוקצה. אבל הסברה היא אותה סברה. תבדוק את, תהיה חכם עיניו בראשו, לא להגיע למציאות שבה אתה עלול חלילה להגיע למצב של חילול שבת. עוד דוגמה שהרב היה רגיל לומר, אנשים לפעמים מניחים נרות שבת על השולחן. עכשיו, לא כל שולחנות שווים. יש שולחנות שהם כבדים, מוצקים, ארבע רגליים, גם אם את תנמכה על השולחן הוא לא יזוז. יש שולחנות שהם פחות. אם על השולחן מונחים נרות שבת, והשולחן הוא קצת נע ונד, כמו רוב השולחנות, אתה את השולחן מזיז, אתה גורע מהשמן שבנר. מה פירוש? נניח יש לך נרות שבת, הרי תמיד ליד המקום הלהבה יש שעבה שהיא כבר נמסה, מכה אחת בשולחן, השבה נופלת, הרי כיבוי. נכון שהכיבוי הזה לא לכתחיל, לא עשית אותו בכוונת מכוון, אבל כלל של חז"ל אומר, כל דבר שהוא אינו מתכוון ופוסק רשע, אסור בשבת. לכן הרב היה אומר, נרות שבת, תניח אותם בצד, לא על השולחן עצמו. למה? כדי שלא תגיע למצב שבו אתה, זה איסור, זה גזעת חכמים, לא, זה חכם עיניו בראשו, אל תגיע למקום שבו אתה עלול חלילה להגיע לחילול שבת, וזה דבר, דברים שהם קבועים, חכמים יחמירו בהם יותר. זאת אומרת, דבר שהוא חד פעמי, אתה יכול להגיד, טוב, זה לא בדיוק, זה לא מתכוון, זה מתעסק, יש מספיק סיבות להקל. אבל דבר שהוא קבוע, כל שבת, כל שבת אתה חלל שבת ולהגיד מתעסק? כל שבת אתה תגיד, אני לא בכוונה, זה דבר שלא מתכוון ולא פסיק רשע? אתה יכול להגיד, למה להיכנס לפינות האלה בשבת? תעשה שבת הכי בהידור שאפשר. והקדוש ברוך הוא יעשה לך שבת והכי הידור שאפשר מבחינתו. אתה תהיה ברוחב לב, אל תחסוך את השקל על החשמל, את השקל על האוכל, את השקל פה ואת השקל שם. תמיד הרב היה אומר, יש כאלה הם חוסכים, הם שעונה שבת על כל צעד ושעל. ברוחב, בנחת. תדליק אור בשפע, בנחת. תכין לך את האוכל בשפע, בנחת. לא בצמצום. כדי שאתה ברוחב לב עושה ביד רחבה, הקדוש ברוך הוא יעשה לך גם כן שבת ביד רחבה. אם תשיב משבת רגליך, אז תתענג על השם ביד רחבה, ויחלתיך נחת הכל אביך ביד רחבה, ורבתיך על במותי הארץ ביד רחבה, הכל אליך ביד רחבה. יהי רצון, נזכה לראות בחוש, בעין, בשוב השם ציון, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדים. תודה ותלוי ותלוי שמי ותוצאה ותלוי ואלה ניתן ברכותה שירתת את ברכותה ומחמתה ואמרם באמן ובאמן אב ישראל ואמרם ומדיון וכל מדיון ומדיון ועצפים בורא את הקודם שכן גיר ואתה ומדיון ואתה ואין נכון שמה ובזמן ולכם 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 שלום ובא לך, האם לסבא המשוואה מלחמה, שזו לא יפואה ובובה, שאתה נפחרה.